וציוונו על מקרוא מגילו. אמן. ברוך אתה אדנו, אלוהינו, מלך העולם, שעוד זוניתם לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, שם הולך מאוד ונעמדו סורו הגוגי, וינשאו ויושם אסקיסוי, מעל כל הסורים אשר איתוי, וכל עבדי המלך, אשר בשער המלך, קוירים ומשתחווים לאומון. כי כן ציוו לו המלך ומרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה. עכשיו הסתכלת בטלפון, לא שמעת שתי מילים, לא תקלע. נו. לא, שיצא את החובה. נו, או. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע תוי ורס מצווה עשה המלך, ויהי כאומרום אלו, ויוי ויוי ולא ישומע עליהם, ויגידו לאומון לרוי שושן. שעזה ושמח לדעדים את הרוסים. ומרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכוס, תחילס וחור ועטרס זוב גדולו, וסחריך בוץ וארגומון, ואויר שושן צולו וסומכו. ויהודים את הרוסים בעיקר. ליהודים מוי סוירו ושמחו וסוסו עם ויקור, ובכל מדינו מדינו ובכל עיר ועיר, מוקוי מה שדבר המלך ודוסו עם מגיע, שמחו וסוסו עם ליהודים משתה ויועם טוב, ורבים מעמי אורץ מסיעדים, כי נופל פחד היהודים עליהם, ובשני מוסו חוידש וחוידש הדור, בשלושו סור יוים בוי, אשר הגיע דבר המלך ודוסוי לאוסוי סביורים, אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בוהם ונפויכו, אשר ישלטו. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים ורצוי לרוי וחוב, דוי רש טוב לעמוי ודוי ורשו לוים לכל זרוי. ואנו כמסיק מוזן ואנו גמול לכל אוהב אל השני ואני פה לעולנו מתארינו ברוך אתה אדוני, אני פה לעם הישראל מכל תורים ואין המשיח.